מה, מה לעשות? תגידי לי לאן לזרוק ואני אזרוק. לוחמה פסיכולוגית. אני לדעתי זה עובד. זה נכון יותר מהלוחמה הפסיכולוגית שלך, איתי. הנה הוא מאבד ריכוז. יאללה, איתי. אנה יודעת להנטז ולהניע את גופה היטב, ואני חושב איזה מזל שאני לא צריך לעמוד מולה. תרקד, איתי. בסדר, משה, אתה רואה שאני מתרקד, נכון? בסדר. תפוק, אני בשוק. יוני, ניסיתי רק לעזור, מה אתה רוצה? די, משה, איתי. אני לא רוצה לספר. לא, איתי, בואי נה. יאללה, גמר. הנה, אתה רואה, אני מבלבל אותה. אתה מתיש אותה, זה כיוון דומה. מה זה? נורא נעלבתי מנטלי שהתחילה להעתיק ממני את הטקטיקה. זה הרעיון שלי, אני לא מבינה למה צריך לגנוב את זה. עזם היה לו מבט בעיניים כזה של כמו בסרטים המצוירים, כאילו חלום חייב יתגשם. ריקוד דרוזי!